אתה תעשה איזה רעש, הוא יקפוץ על המסך. חוברוטק, ארנב על האש, ארנב על האש. שיפודי ארנב. אוהבת את הארנבים. קודם הוא רוצה לאכול אותו? עדי, גלעד, יהודה קודם הוא קפץ על זה. הנה, אבא, הוא מנסה לאכול את זה. אבא. זה בטיפוז. תשלוח את זה ליוטיוב. הוא מחפש מאחורה, אבל עדי, ראו את הארנבים? כן. הוא אוכל אותו. הוא מחפש איפה הארנבים. זה אידיוט. לפחות הוא מעקל לי את האבק. הוא מסתכל מאחורה. אבל תדע, הוא נשך לך את המסך, אני יודע, אין לך אחריות. הם לא יאמינו לי, אז זה בסדר. זה חמוד כפול. אידיוט. חבל לעשות זום, מפגרת. זה סתום. איך מנסה לאכול את הקטן שלי? יודע, איך שומרים את הדף הזה? של מה איך הפרסומת? אני חוזר לזה? תנסי לחפש על הפרסומת אולי. לא, לא. אבל לא. אני רק רוצה לראות של מי זה. לא כתוב של מה זה. אוכל חדש לכלבים. טוב, אני תפסיקי פה. בלי שישמר. תפתמר הזמן. לא יגמר הזמן, יש עוד 13 דקות. אבא, זה נפתח לך? זה מפגר, הוא מחפש את הארנבים בכל מקום. טעימים את הארנבים. שיפודי ארנב. שיפודים. מה מקודם הוא עשה? הוא יכול לשחק במחשב. באבל. אבל תפתח את הזה, תלחץ על הפרסומת. אבל אולי זה יצא מפגרת. בטוח יופיעו עוד ארנבים. יודך. אשר רק רציתי, הכל היה פתוח בפניי. הציעו לי להיות שפן של קוסמים, שפן של סרטים מצוירים, הציעו לי אפילו להיות השפן הקטן, ואפילו להיות שפנפן. ואני כמו כרוב האמנתי להם כשאמרו לי שהכי משתלם להיות שפן ניסיונות. לכן יש מזל שאתם יכולים ללמוד מהטעויות שלי. באינטרנט לא משתלם להיות שפן ניסיונות של אף אחד. שירות זה אחד הדברים החשובים. אל תעשו את הטעות שלי. אני קיבלתי כזה גזר. מכירים את זה כשאומרים לכם אל תדאגו, זה כולל? לי גם אמרו זה כולל, ומאז אני רק מקלל. אם לא הייתי כזה שפן, כבר מזמן היה לי אייפוד. הצטרפו עכשיו ל-013 נטוויז'ן וקבלו אייפוד חינם. שמישהו יסגור כבר את הדלת. איזה ילד, נו. תפסיקי.